ביציאה לחנייה אפשר לראות את דיוויד אינטרקונטיננטל, דיוויד אינטרקונטיננטל, את חסן בק קצת יותר ימינה, כל המקום של מנשיניה. ופה, ברחוב קהילת, ודעדן, אנחנו נכנסים פנימה, ואפשר לראות את השינויים, שינוי השכונה, את הבתים הישנים, כמו פה, לצד הבנייה החדשה, שימור לפעמים של קומה וחצי, שזה וואו, את הבית ישן, ויש המון המון חדש, ובקהילת עדן, 13, יש את הבית של נעמי ויחי דהבני. נבנה ב-1924, משפחה הייתה מתימן, ב-1876 כבר עלתה, וואו. לפני אלה בתמר, שנת תרמיו, היה העגלון של חוזה המדינה, שזה למעשה הסיפור, ונפטר בשיבה טובה ב-1973-5. צומת חשוב, שקט ורגוע, יש קון פינת קהילת יהודי עדן, כי בהמשך יש קון יותר למעלה, מזרחה, ויותר הומה. שם קבוצה שתואמת חומוס. בית כזה קטנצ'יק. בסדר, למד הבית הזה. חדש. שאלה אם החדש הוא חדש נעים או בומבסטי מדי. אז כל אחד יכול להחליט לבד. פה יש פה שימור עדין יחסית. והקבוצה שלי,